תודה מקרב לב. כיף. תודה רבה. נתחיל מגיל שנה וחצי עד גיל בית הספר. הרעיון המרכזי שהולך פה זה שיקום של ילדים אוטיסטים ושילוב שלהם בחברת ילדים רגילים. יש לנו כיתות של גיל מעון שנה וחצי, גיל שנתיים, גיל שלוש, גיל ארבע וגן חובה. הרעיון של השילוב הוא שהילדים האוטיסטים משולבים בילד-אין יחד עם ילדים רגילים באותה כיתה. המספרים זה בערך 20 ילדים רגילים ו6 ילדים אוטיסטים שלומדים איתם. קודם כל התוצאות של הילדים הן הרבה יותר טובות ממה שהיה בעבר, שילדים לא שולבו, אבל זה באמת עבודה משולבת גם של השיקום באמצעות טיפולים פארה-רפואיים וגם מורות חינוך מיוחד, וגם של השילוב שזה חלק בלתיים מהעניין. עכשיו למה זה עוזר וזה חשוב? כי אם הקושי של הילד הוא בעיית תקשורת, איפה המקום הנכון לטפל? בסביבה רק אוטיסטית שבה הוא לא ילמד דברים נורמטיביים, או בסביבה נורמטיבית שבה הוא מפנים בהתחלה ואחר כך מחכם את ההתנהגות הנורמטיבית של הילדים הרגילים. וזה גם החשיבות של זה, אנחנו רואים בזה 50%, 50%, כלומר השיקום הפארה רפואי הוא 50% רק מהדרך, השילוב הוא לא פחות מ-50% מהדרך. ובסופו של דבר אני מודה לכם, אני אשמח שאתם, הקשר יהיה חוץ מהפעמיים בשנה באמת באופן שוטף, ואנחנו זקוקים לדברים האלה וכל דבר עוזר לנו מאוד. זה כיף, אז שיהיה פורים שמח. דניאל, חיוך! איפה החיוך? חיוך מחייך. תספר להם בשביל זה כל המתנות. בשביל מי כל המתנות? בשביל זה כל המתנות? אתה תקבל אחד? אתה תקבל אחד? זה בשבילך. אורים? אורים? תודה. אורים סער? מה? אורים? אורים שמח, חגיד. אורים שמח.